היי חברים, כיף שהצטרפתם לעוד תוכנית של ישראל בידור ביוטיוב, והיום הסודות שלא ידעתם על סטטיק, מרגי וסלבס נוספים נחשפים אצלנו, וגם שני גולדשטיין מגיעה לרומיה מחטטת ומצאנו אצלה דברים אפלילים שפשוט אסור לכם לפספס, אז פתיח ומתחילים. שלום, עוד תוכנית של ישראל בידור מתחילה, אז היה לכל הצופים שלנו והיה גם לנועה כהן שלא היית פה שנים. נועה, מה קורה? איפה היית? איפה הלכת? תראה דוד, לא רק שנעדרתי מהתוכנית, אני גיליתי גילוי מאוד מטריד, אני לא נמצאת בסטיקרים של ישראל בידור בוואטסאפ. לא מתבייש? שעד שלא אני עושה אותה וגם לא אני אחראי עליהם, נועה. כן, אבל אתה מה זה נהנה להפיץ אותם, נכון. דוד? יש גללתי ומצאתי, יש את הלוגו של התוכנית. אוקיי, טוב, אולי את יודעת, היום תשריך אותה ונדאג לך לסטיקר לתוכנית הבאה, אבל לפני הכל, אנחנו צריכים להודיע לצופים שאנחנו מחלקים 5 כרטיסים זוגיים למופע פופ-אפ מיוזיק בחנוכה עם עומר עדה ועם נטע ברזילי ועם משה פרץ. בקיצור, כל הכוכבים יהיו שם. כל מה שאתם צריכים לעשות כדי לזכות זה לכתוב לנו כאן בתגובות למה דווקא לכם מגיע. אוי אוי אוי, התחדה, תגידי מה הבאת לנו היום, נו? אז ככה, היום אני הולכת לחשוף את הסודות, העובדות והאמונות התפלות של הסלבס שהם לא חשפו קודם, למשל נועה. האם אתה יודע מי הזמר שלא עולה לבמה בלי לנשק אותה קודם? מה, לנשק את הבמה? ליטרלי לנשק את הבמה? פיזית לנשק את הבמה. מה, במי מדובר? נשקן הבמות הוא לא אחר מאשר סטטיק, שמקורבים אליו מאשרים שאין מצב שהוא עולה להופיע בלי שהוא עושה קודם את הטקס הזה. טוב, אז את יודעת, את יכולה להתחיל לנשק פה גם את האולפן בעצמך. כן, דודי, בעשירי. אבל אתה יכול לנחש מי הזמר שבחיים לא תתפוס אותו מצטלם לדוגמה מצד ימין? גלי לנו. מדובר במרגי, ואני אומרת לך שזה בדוק ונעול. איך בדוק ונעול, נועה? אני חקרתי כל תמונה וכל סרטון, ואני אומרת לך, מרגי לא מוכן להצטלם מצד ימין, ואפשר לראות את זה לפי הנקודת חן על האף שלו. מה הוא מסתיר שם? לא יודעת, אבל מרגי, אתה חתיך מכל הצדדים, אל תגיד. אני מת על המשחק הזה, תגידי, מה שמעתי על הקעקועים של תום אביב? אז גילינו שתום אביב מקעקע ורד בכל פעם שהוא חווה פרידה או אובדן. וואו, ממש חנות פרחים. כן, נו. הנה תמונה של הוורד האחרון שהוא קעקע על הצוואר. יואו, ממתי? אחרי הפרידה עם גל גברם? לא, אתה יכול להניח את זה. טוב, אחרון ודי, גם הוא בנוגע לקעקועים. האם אתה ידעת שאת הקעקוע הראשון, אביב ראובן עסק שהוא היה רק בן 13? בגיל 13 אין מצב. כן? איך הרשו לו? לא ברור, אבל על זה בדיוק הסיפור. כוכב הרשת, אביב ראובן רצה לעשות קעקוע של ביתר ירושלים, ובגיל כזה חייב אישור של ההורים שלו. אז הוא שילם לשרת מהבית ספר שלו 300 שקל, כדי שיתלווה אליו ויגיד שהוא אבא שלו. וזה קרה? טוב, לפחות הוא זכה גם בקעקוע וגם בעוד אבא מדומיין. טוב, נועה, קיימת והבטחת, ועכשיו בואי נעבור למשהו אחר לגמרי. רומי גיאור שלנו, שהיא רומי המחטטת כמובן. בדיוק, פגשה את שני גולדשטיין וחיטטה לה all over the phone, אז בואי פשוט נראה. And the rhythm take you over by love. היי, יש חברים, אנחנו פה בליאו בלומס ברמת החיילים, לא אחרת מאשר שני גולדשטיין. אני בטוחה שאת מכירה את הפורמט של רומי המחטטת. יצא לך לראות. יצא. טלפון שלך? כן. אוקיי, שני. נכנסתי לטלפון. אוקיי, אוקיי, טוב, תמונות. בוא נראה כמה את אוהבת את עצמך. מאוד. מאוד. מה זה? בייבי! תראי יפה אני בבוקר בלי בו, בלי שער, בלי כלום. סשן של בוקר? סשן בוקר. סשן בוקר במיטה, ברום. כן, אני מחוצה בשמחה. בסדר, את כאילו שומרת על זה הדין לעוקבים. הבנתי. זה לא היה לעוקבים. למי זה היה? הנה אני. יפה כתמיד. וזה התמונה, יצא לא טוב. יפה. בוא ניכנס לאלבום של הצילומי מסך באמת. אוי, לא! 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 את לא תביני את זה. את גם ככה לא תביני את זה, כי זה לא בעברית ולא באנגלית. רגע. לא, לצנזר את השם. שרה, מורה, קומבה. קומבה. זה כאילו, מה קורה, המורה, האהבה שלי, איך את? לא, את לא מקליעה, די. את הבלו. איי, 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 את החתיך. רגע, רגע. טוב, חברים, אני רשמית עוברת פה לוואטסאפ. עדי כרמלי, למה חסמת את שני גולדשטיין בוואטסאפ? גם הכי מצחיק שהיא שלחה... את הורסת לי את הפינה! שלחה לי הודעה ואז חסמתי. סתם, אנחנו בסדר, אבל הסלמנו, אז התחלתי במדבר והכל בסדר. ריב בין אוהבים, קורא, נפרדים, ממשיכים הלאה, נקסט. אבישה, save the date, תמונה של שתיכן. קיבלנו חתן קלה למודלת של ציפי רומנו. היא בשחור ועד בלבן, הבנתי, אוקיי. אבישה, שוקלת להקדיש לך בסטורי, השאלה אם יפה או לוותר. וואו, מושלמת, הכי כן, שיחשבו שאנחנו זוג. איך תדעו, אולי אנחנו זוג. בייב, השבורות בעם זו קבוצה. של השבורות. של השבורות, שלך, של אביחי די, של עיר הדולפין ושל אלכס הדול.
כן, הם ישבו בלעדיי. זו תמונה. ערכות. וערכות איך פנימה. בת כמה את פה? 25. בוא נחפש את המילה סקס. רומי, את מסבכת אותי עם חברים שלי. יאללה, די, תצאי משם. אפשר אוכל. טוב, יאללה. מציתי את הוואטסאפ שני, עשית עבודה טובה בלנקות את הטלפון. לא נגעתי בו. אתמול בלילה. בנאל תבורי! למה אנחנו תמיד מדברים באינסטה כמו שני מפגרים? כי אני זורם איתך שם. מצחיק. אבישג זה החיים, אבל איבדה קשר הילדה. החיים שלי, איתך, יאפ. למה היא שרופה עליך? היא הראשונה שהכרתי אחרי שנפרדתי מאורטל. בנאל! אני לא הייתי קשורה לשום דבר. הם ילדיך! אני רוצה להתקדם ולעבור למה שאותי הכי מעניין. שזה האינסטגרם, והנה נכנסנו. בעיקר תמצאי המון אנשים שמתחילים איתי ושולחים לי תמונות אינטימיות שלהם. טוב, בוא נסתכל בחיפוש האחרון שלך, את מי חיפשת. אוי, ג'וי ריגר. יפה. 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 אולי אני אהיה רומי המשדכת. בהצלחה. רומי די. אוקיי. בואו נסיים את המשחק הזה. שאני הרווקה האולטימטיבית תל אביבית, שנתנה לי כל כך הרבה חומר וג'וס להיום. בבקשה, אני משעמם לה ביקום. בכלל לא משעמם, חברים. דברים שאני ראיתי היום בפינה הזאת, לא ראיתי הרבה זמן. סוגרת לעצמי אולם. תודה רבה שהייתי איתי פה היום. שיגיע היום. והיית מצאה וחשף. בואי נחזור את השידור לדוד. חזרה אליך. תודה רבה לשני ורומי היפות והאמיצות. ועכשיו לאייטם הבא שלנו. בשבוע שעבר התקיים אירוע House of Instagram עם משפני האינסטגרם הכי גדולים בארץ. אז הלכנו לפגוש ולהטריל את כל הסלבס שכולכם עוקבים אחריהם. בואו נראה. מה קורה אנשים? אנחנו כאן באירוע House of Instagram. ואם אתם טועים, איפה נמצאים כל המשפיענים הכי גדולים של הארץ? הם נמצאים כאן. תסמכו עליי שלא הגעתי כאן כדי להתמנגן, ובטח שלא להשיג לעצמי בי כחול, אלא לבדוק מי משפיען ומי פחדן. תישארו איתנו. יאללה, בוא, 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 כפרה שלי, בוא. חברים, הבחור הכי חייכן וחזק בביצה, למי שלא זוכר, הבחור הצליח להרים אותי על כתפיו. מה הסוד, דידי? מה הסוד שלך? חומוס. דידי, אנחנו כאן כדי לעשות בלגן. תפתח את הרשימה של האנשים שאתה עוקב אחריהם. אוקיי, ירדן ויזל, זה טוב לי, הוא פה. זה מאוד פשוט. אתה מוריד עוקב לירדן ויזל, ירד העוקב, סבבה? מצלם מסך שירדן עוקבת אחריך פולו בק, מעלה לסטורי ורושם, ירדן, ירדן זאת לא את, זאת אני. למה לסכסך ככה, למה? טיל, מעלה לסטורי שלו את הורדת העוקב הרשמית. היא נראה לך שהיא תמחוק אותי לגמרי. או, הנה ירדן, ירדן! בוא נלך למנכ"לית, אני רוצה לקבל וי כחול. מה, אמא, מה קורה פה? טוב, יאללה, אנחנו באנו לכאן לראות אם אתה משפיען או פחדן. תן את האינסטגרם, תן לי תמונה סקסית שלך רגע. וואו. תרשום ככה, אני שוקל לעשות הגיל בפתמה, מה אתם אומרים? וואו, כמה שגיאות כתיב כפרה עליך. איפה שגיאות? אני שוקל לעשות הגיל בפתמה, מה אתם אומרים? תעלה בבקשה, אדוני. מעלה את זה. ואני חוזר לך עוד 10 דקות עם תשובות. תבין שגם הפה. אילנוש, איך הולך לך פה ב-House of Instagram? הולך לי מצוין ב-House of Instagram. אילנוש, באנו לבדוק אם את משפיענית או פחדנית. אני פחדנית. תיכנסי שנייה לסטורי שלך. כבר מוכנים מבעוד מועד. אילנה, תני לי שתנו תמונה ביחד, אני אשחק את החתיך שנייה. המשימה שלך היא כזאת, לרשום אמרתי כן. אוקיי. ולראות איך הקהל שלך מגיב לי. אני מתה. אתה לא עוקב אחריך. איזה פדיחות, היא לא עוקבת אחרי. אמרתי כן. זה ברור שהיא עונה לי כן. לא דואגים לי בהפקה הזאת. עידודו, באנו לבדוק אם אתה משפיען או פחדן. תוציא את המכשיר הסלולרי שלך בבקשה. בבקשה. תוצאות החיפוש שלך בגוגל האחרונות. תן לי צילום מסך. זה מה שאני רוצה. היפה בנשים, תיאטרון החאן ירושלים. אז עכשיו להעלות את זה לסטורי. צילום מסך לסטורי, מחפש את עצמי הבוקר. בבקשה. אלוהים שיעזור. חברים, העלינו את הדבר הזה, באמת, לפי דעתי יחשבו שיש לי פגיעה מוחית, אבל אין לי בעיה עם זה. תודה לידור גרינברג, הנסיך היפה והמתאים בגדים לאירועים. אפשר לדבר על החבר שיצא לך באמצע המצח או שזה לא לעניין? אני הגעתי הזמנה, אמרו לי פלוס אחד, לא היה לי פלוס אחד להביא, אז באתי איתו. טננה! עומרי, יש לך איזשהו כישרון חבוי? זמר מקלחות. מה? נומרו אונו. בגלל שהתוודדת שיש לך כישרון חבוי, אנחנו רוצים שתגיד את זה לקהל שלך באינסטגרם, תעשה כזה סטורי מגניב, שאתה אומר, חברים, הרבה זמן אני מסתיר את זה מכם, בא לי לספר לכם שיש לי חתיכת כישרון חבוי, ותן להם איזה פזמון משיר טוב. אבל רגע, אני חייב לעשות את זה במקלחת. בוא, אין לי כל, אני חייב את האקו. בוא למקלחת, בוא איתי למקלחת, בבקשה. לשע. נראה לך אני יכול להיות כזה גבוה? יפה שלי. לא, לא. אין, אני לא יכול. אפשר חותמת בעריכה שהוא פחדן, הנה רק עליו, לא עליי. 3, 2, 1. זהו, קח את המיקרופון. חברים, אנחנו כאן עם אחד החברים הטובים שלי, יובל המבולבל, אריאל בן עטר, הבאדי. הבאדי בילדר, זה טוב להגדיר אותך ככה?
לא, אני לא כזה גדול. אז סתם חתיך, כאילו, אריאל בנתר, מתחת חתיך. אריאל, אני רוצה שנעשה סלפי שנייה, אוקיי? לפני הרעיון, ככה, אוף דה רקורד, התגעגעתי אליך. מעולה. עכשיו אתה מעלה את זה לאינסטגרם שלך, ורושם את המשפט הבא בשגיאות כתיב מוגזמות. דע מאין באת, דע עם א', מאין עם עין, לאן אתה הולך. עם חטא בסוף, לא חטא בסוף. אני רוצה לראות אם האגבים שלך עברו את היסודי או לא, וכמה מהם ישימו לב ויעירו לך על זה. חברים, אריאל בנתר יצא הכי משפיען שבעולם. תודה על האומץ, תבין שיקה בגב. יאללה, לך, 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 לך. רוב הסלבס יצאו משפיענים, והגיע הזמן להיכנס להרצאה שבפנים. אני הלכתי לקנות כמה עוקבים, ניפגש באולפן. אוקיי, תודה רבה לכל מי שהשתתף היום בתוכנית, ותודה מיוחדת לנועה כהן, התלמידה השקדנית שהשקיעה בשיעור סלבס מורחב, והביאה פה דברים שאני חושב שמגיע לך עליהם סטיקר בוואטסאפ. כן, יש, תביא, חיכיתי לפה. אז בכל מקרה, אנחנו נתראה בפרק הבא של ישראל בידור ביוטיוב, בכל שני וחמישי. ובינתיים, אל תשכחו להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון. ביי.